שלושה ירושלמים. ספורי. נותנים את הכדור ליוספי, וזה 3-0. אז ירושלים תוקפת ובועדת למסגרת ומבלה ברחבה של באר שבע. התקפה ראשונה אמיתית של באר שבע במחצית השנייה, והעסק סגור. וכל הכבוד לתומר יוספי. זה יפה. ג'אבר. בצדק השופט נותן את היתרון, כי אצילי עכשיו בדרך ל-2-0. איזה גול! שחקן גדול, עומר אצילי! 2-0 לירוקים! פשוט תאווה לעיניים איך שהאלופה משחקת עכשיו. כל מה שצריך זה מעבר מהיר. עוד כדור חוץ מעניין, ובאגה! איזו הפתעה! ואיזה שער! למק בנדה! מדהים כאן את נוף הגליל שלא הייתה מוכנה לזה! ביתה מפתיעה מאוד. 1-0 מכבי פתח תקווה! וזה שם של באר שבע. סלמן. ושמש כובש! ועכשיו הרבה ירושלמים ישאלו איפה עידן שמש היה עד עכשיו. ירושלים משיגה את שער החוץ הראשון שלה, השני העונה, ועידן שמש חוזר לכבוש בליגה הבכירה. אנטוניו מוריד נפלא לג'אבר, ג'אבר ממשיך בנגיעה לאצילי, זאת הנקודה שאצילי אוהב, והנה 1-0! איזה גול גדול של דולב חזיזה, שגם נפגע במהלך השער הזה, אבל זה שער לתפארת. ככה משחקים כדורגל, ודקה לפני זה דיברנו על התנועות של דוניו בין שני הבלמים שמוציאות אותם מאיפוס.